מה קורה חברים? כאן אליאב ג'רסי, והיום אנחנו בסרטון חדש של רובלוקס, ובסרטון של היום אנחנו עומדים לשחק במשחק אימה של בובספוג. אז בואו נראה מה הולך להיות, האם זה יהיה מפחיד, מה יקרה בעצם. בואו היום נגלה הכל בסרטון. בסדר, טוב. אז בואו נתחיל. בעצם אנחנו אמורים לברוח מהסרטן הפריך. אז בואו נתחיל לשחק. אוקיי, זה המשחק חברים. רק ראיתי יוטיוברים משחקים בו, אבל עדיין לא שיחקתי בו. אני היום בסרטון עומד לשחק בו. אז בעצם ננסה לברוח מביקיני בוטום. בוא נראה מה זה המשחק הזה. בסדר. אוקיי. אוץ', למה נפלתי? אני אדלג על מה שהוא אומר לי, כי הוא אומר וואו. כן, דאו גם לך. זה נראה קל, אבל זה קשה. זה קשה מאוד. עכשיו עוד פעם אמר לי אני מקווה שלא. טוב, פלנקטון לא כאן. רגע, הבנתי. הוא עומד להפוך פציצת סרטן כל פעם, ואז אני אקפוץ על זאתי, ואז הוא יהפך את זאתי, את השנייה, ואז אני אקפוץ עליה, והוא יהפך את השלישית, ואז אני אקפוץ על השלישית, הוא יהפך את האחרונה, ואז אני אקפוץ על האחרונה, ומההתחלה, אוקיי, זה שלב, טוב, אני אמור ללכת על הצ'יפס, קליל, יש פה את הבורות, האלו, תמיד בביקיני בוטום, אני מדלג על מה שהוא אומר, כי זה חופר לי במוח. בוא נלך. אוקיי, מה זה? חרדל, זה קטשופ חרדל, ואילו, בדוק לו. אימא'לה, לא ליפול לחורים. וואי, אם אני נופל עכשיו לחורנית. בסדר. בואו נעלה. נקפוץ. זהירות מסכנים. לא שמתי לב. לא הייתי כל כך מרוכז. שלי. ננסה עוד פעם. רגע, מה? חזרתי מ100 עגבניות כבר. טוב, העגבניות הן קלות עם מי עגבניות. רגע, הייתי צריך ללחוץ שם על השנייה. וואי, נכון. אוקיי, בוא נקפוץ מכאן לפה. גם לך. אני יודע מה לעשות. וואו, זה כמו טרמפולינה כזאת. היא מעלה. אוקיי. ועכשיו חשבתי שאנחנו ניכנס בדלת. טוב, בכל מקרה. רגע. אני שם טון קטשופ על הקציצות שלו. לא הבנתי. בוא נקפוץ על זה לפני ש... אני לא מבין למה פלנקטון עוזר לי, הוא לא מנסה לגנוב את הנוסחה הסודית. אולי בסוף הוא יעשה משהו רע, והוא ינקום בי. בוא נקנקיות. ועכשיו מתחשק לי לאכול נקנקיות. ואני באמצע סרטון. ולקח לי זמן לערוך את הסרטון שאתם עכשיו. לא!
בואי, זה באסה. בואו נלך על זה כמו שהוא, אנשים הולכים על החבל. וצמים עליו, אנשים הולכים על החבל. אם לא שמתם עוקב, בבקשה תשימו, זה מאוד עוזר ותומך בי. אנחנו עוד מעט, בקרוב, אנחנו נהיה 15 עוקבים, אני בינתיים 14 עוקבים וסרטון אחד. אני אומר לכם שזה קשה לערוך. החרדל הזה, משהו, הורג אותי. בוא נזהר מהחרדל. אני גם לא אוהב חרדל, אז מתאים לחרדל להרוג אותי. זה דווקא מסתדר עם ביצות. אני אומר לכם את האמת. אסור לי לגעת בצהוב כאילו, כן. זה דומה יותר לפרח מאשר לביצה. למה זה דומה לפרח? את הפסטה הזאת שיש בצד. בואו נלך על הסלמי ונקפוץ על הבשר. אני מקווה שהמזלג הזאת לא הורג אותי. טוב, כנראה שלא לא כדאי להתמודד. אוי, אמא לזה נפלתי. זה קצת מפריע. איך אני עובר את זה בצ'יפ? לא מבין. וואו, יופי. יש כאן צ'יפס. צ'יפס נשפך לזה. אני עכשיו אמור לקפוץ על הצ'יפס. לא, אין מצב. לא, זה מטורף. איך לא הצלחתי? זה אחד הכללים. אנשים עוברים את זה בשנייה. בדיוק מצאתי באותו השלב שמצאתי בו מקודם. זה לא נורמלי, זה אחד הכללים. איך אני לא עובר את זה? אוקיי, פשוט לא הלכתי על הצ'יפס עכשיו. וואי, זה אידיוטי. בואו ננסה הפעם להיזהר יותר. רגע, אנחנו עדיין בבטן שלו, אנחנו עדיין בגוף של ההמבורגר. אני מקווה שנצא מהגוף של ההמבורגר הזה במהר. ההמבורגר הזה מתחיל לאכול את האס. תעזוב אותי ההמבורגר, מה יש לך? למה הוא בלע אותי בכלל? מה עשיתי לו? עשיתי לו משהו. אוקיי, טוב, בואו נזהר אותו. כי זה נראה לי שלב די קשה. אמא'לה, אני מפחד. אמא'לה. לא. איך? לא, אין מצב. בסדר. בואו ננסה הפעם להיות עדין. רגע. אוקיי. מצאתי שיטה. הבנתי את השיטה. ככה. יופי. בן אדם הזה עוף לי מהפנים. אני פטריק כועסן. טוב, בוא נלך עוד פעם על הסלמי ועל הכדורי בשר. כדורי בשר, מה זה? אמא'לה, כדורי בשר. מה זה אדומים האלה? אני לא מבין. ממש. תנו שנייה. וואי, פורפקט, ממש מעדן. עולה עכשיו גבינה. אני רוצה לעשות את זה בעיניים עצמות, כי עכשיו בא לי את כל האוכל שמראים פה. אמא'לה, איך בא לי עכשיו לנוח משרקו. במקום זה אני עשיתי את הסרטון הזה. חוץ מעוקבים אנחנו גם צריכים לייקים. יש לנו ממש קצת לייקים. אם אתם רוצים סרטון של 99 ימים, תירשמו לערוץ. כי הסרטון הקודם שעשיתי של 99 ימים לא יצא כזה טוב, כי בטעות גמרתי את הסרטון
כל כך מהר, רק סיפרתי לכם. אז מי שלא יודע, יש עדכון חדש ב-99 ימים שאפשר לאלף חיות, וזה עדכון ממש מטורף. אז אני אעשה על העדכון הזה סרטון. ננסה לאלף מלא חיות. בסדר, בוא נעלה על הדבר הזה, זה כמו צ'יפס, אם אני לא טועה. זה נראה לי סוג, יש את האיבר הזה באזור הזה. זה נראה לי שזה האיבר הזה. הבנתי. זה איבר כזה בבטן. בואי, מתי מגיעים לסוף. חשבתי שזה ייקח לי נצח נצחים. מה זה שיפודים? לא. שיפודים לא טעימים. שיפודים מגעילים. עזבו אותי שיפודים. אני אשבע שאני נוגע בזה. זה לא עושה לי כלום. עכשיו באה הודעת על הפסטה. זאת עם הגליג'ה. אוקיי, איפה אנחנו? יצאנו מהלשון שלי. יופי. חבו. עזוב אותי, תפסק לדבר איתי. מעצבן, אתה לא מדבר. אנחנו אמורים ללכת לכאן. רגע, אנחנו אמורים לקפוץ לכספת של מר קרב. ואחרי זה הולכים לבית של בולסוג. נראה לי, אני לא יודע. אבל שהולכים לבית של בולסוג. אנחנו אצל מר קרב, אחרי זה אנחנו אצל פטריק, אחרי זה אנחנו שלמה. בוא נעלה. למעלה. לא. איך לא פספסתי את זה? איך כן פספסתי את זה יותר? וואו. נזהר מהשקלים. שקלים הם לא תמימים בכלל. אני מניח שאני אלך ישר, כי אני רואה את החוץ של הישר הזה. אני אמשיך לכאן. בסדר. יש לי תחושה שאני עכשיו הוא יעשה לי עוד פעם. אני מתכונן לחרשים שלו. אני מתכונן. אני מדלג. אוקיי. אוי. זה רכבים ואני רץ בכביש. עשיתי פשע. המשטרה אמורה לרדוף אחריי. עשיתי פשע. דבר הזה מעצבן אותי. נעשה כאן. אני לא יודע מה לעשות, אבל בוא נרוץ. נעזוב את הדבר הזה למרות שזה... אני אעזור את הסרטון עד שאני אבין איך להוריד את זה. אוקיי, הבנתי, וזה לקח לי בערך 20-30 דקות להבין מה לעשות כדי להוריד את זה מהמסך. אוקיי. בוא נקפוץ בדרכון עושים. אבל אם אני הולך בכביש בדוק אני עושה פשע. אוי, הולך על משטרה. אבל זה שאני עושה פשע. בחיים הוא לסמוך על פשעים, ואל תסמכו על גנבים, ועל זקנים וקשישים שמחכים לכם בחצר או בגן הילדים, שהם רוצים להביא לכם סוכריות מתוקות או מתנדנדות על הכיסא של הקשיש. אני רוצה כבר לסיים את הסרטון הזה, כי לדעתי יש לי עכשיו... יש לי ממש קצת אחוז. טוב, אני תכף יתאים. אין דאגה. אני אתאים. טוב, מה, כל נושאים האלה הורגים אותי? לא ידעתי שהם הורגים. טוב, אז בחיים לא לגרוע לקונוסים. קונוסים זה פשע חמור. לא, למה? אבל... מה כבר קונוסים יכולים לעשות?
טוב, אני מניח שנזהר מהם. ביי ביי קונוס. ביי ביי קונוס. אני מניח שנעשו את זה קצת בזהירות. שהמשטרה לא תבוא. לא עשיתי כלום. אוי מלא כמה משטרות שמאל לקום. בוא נקפוץ. הגענו לבית של בובסוג. בובסוג אתה לא רואה כלום, נכון? אני מקווה. אנחנו אמורים להיכנס לדלת. אנחנו אמורים להיכנס לדלת. זאת נראה לי. אוקיי. לא לגעת בריר של גרי. וללחוץ על הכפתור. אוקיי, נפתח לי דלת. ממש הגיוני. באמת הגיוני. למדתי עכשיו. עכשיו יהיה לי יותר קל פשוט. אני הולך לדלת הזאת ולדלת הזאת. אני מתכונן לבלבלבר שלי. מדלג. אני יודע מה לעשות. סקוויד, אתה לא צריך למרפא. אני תמיד שמתי לב לדבר הזה. מקפצה, בוא נקפוץ לקונכייה של גרי. אוקיי, קפצנו לקונכייה של גרי. אנחנו בינתיים בשריון. שלו. נראה לי שאחרי זה נהיה באיברים שלו. בוא נקפוץ. זאת שזה מרביצה, איזה בסה. הנה האוכל של גרי. אני לא מאמין. למה גרי אוכל את הדברים האלה? לא, גרי לא נורמלי. אוקיי, איפה אנחנו עכשיו? הרי של גרי ברור, אנחנו באזור של התשתית של גרי. איפה שהוא עושה משם את כל הריר. אז זה בעצם הדברים שאני עושה את הריר. גרי כל כך מגעיל שהוא יכול להרוג אותך. גרי מגעיל, סתם, הוא לא יכול להרוג. רגע, וואט? מה קרה רגע? יצאתי? מה שקרה פשוט? כי לא רואים מפה את הקווים. תראו את הריר הזה בצדדים. אני בורח מכאן. לא שאלתי. יש כאן עיתונים. בסדר. אני קפוץ. אוי רגע. שכחתי לה. עכשיו. אימא'לה. זה היה. נראה לי עכשיו סיימנו את המשחק. לא. נראה לי עכשיו גם שלא סיימנו אותו. יש פה עוד מלא משחקים. מה עכשיו אני אמור לעשות? כאן, לקוץ כאן, ללכת על דלת פה. מה אני אמור לעשות? אוקיי, הכנסתי לאנשהו, למרות שאני לא יודע לאן. טוב, אז נגמר המשחק. זה היה סרטון. נתראה בסרטון הבא.